פרופסור דניס שרביט מהאוניברסיטה הפתוחה. פרופסור שרביט הוא חבר סגל בכיר במחלקה לסוציולוגיה למדעי המדינה ולתקשורת באוניברסיטה הפתוחה. מרבית מחקריו עוסקים באינטלקטואלים בכלל ובאינטלקטואלים צרפתיים בפרט. פרסם כמה מאמרים על יהודי אלג'יריה, לרבות על צו קרמיה, והיה בין האורחים של ספר חשוב מאוד שעוסק ביחסים בין יהודים למוסלמים לאורך הדורות. הספר פורסם באנגלית וצרפתית. כמו כן הוא כתב את אחרית הדבר לספר של אלבר ממי רשימות אלג'יראיות בהוצאת כרמל באלף... אלבר קמי, כתוב פה מישהו כתב ממי, לא אני כתבתי את זה. אלבר קמי, סליחה, אני לא מתבלבלת ביניהם בדרך כלל. אלבר קמי רשימות אלג'יראיות בהוצאת כרמל ב-2015. אני רק אגיד גם שדניס בכלל לא רק כתב את ההקדמה לספר הזה, הוא כותב הקדמות לספרים רבים ואני באופן אישי משתמשת בהם לעתים קרובות, ואני חושבת שהם נותנים באמת להביא את הכותבים האלה, גם על בר קמי וגם על בר ממי, לקהל הרחב. פרופסור שביט ידבר על הנושא, המוזות לא שותקות, שיח האינטלקטואלים באלג'יריה מול מלחמת העולם השנייה וזיכרונה. בבקשה. טוב, שלום רב. ראשית אני מודה לחיים על כך שהוא בא למשרד כדי להציג לי את הכנס וביקש ממני להציג את הנושא, המוזות לא שותקות, שיח אינטלקטואלים על מלחמת העולם השנייה באלג'יריה וזיכרונה. והאמת היא שכשקיבלתי את התוכנית גם ראיתי שהוא חלק לי את הכבוד שבעצם אני המרצה היחידי שיעסוק באלג'יריה במלחמת העולם השנייה וזיכרונה. ואני מדגיש את זיכרונה משום שמה שאני עומד לעשות, רבע שעה 20 דקות, אני מסתכל על השעון, זה בעצם להציג את השיח לא רק באותו דור, אלא בכמה נקודות זמן שונות, 1943 כמובן, 2006 ו-2020. אבל זה אני משאיר את זה לסוף, מה קרה ב-2020 בנושא הזה של זיכרון המלחמה באלג'יריה על ידי אינטלקטואלים יהודים כמובן. מאחר ובאמת הוטלה עליי המשימה לעסוק ביהדות אלג'יריה בתקופת מלחמת העולם השנייה, אני רוצה בראש ובראשונה או בעצם בתחילת ההרצאה קודם כל לפרוס את הרקע האירועים, רצף האירועים שהעמידו את יהדות אלג'יריה שהייתה בעלת אזרחות צרפתית בתוקף צו קרמיה מ-1870, והנה באמת הקהילה הזאת טולטלה למדי בסדרה של לא פחות, אנחנו תמיד, ולכן אני גם בכל זאת מבקש להזכיר את הדברים, כי בדרך כלל כשאנחנו מדברים על התקופה הזאת אומרים, אוקיי, מה היה? צו קרמיה בוטל והיו בעיות בהחזרתו על כנו. הסיפור הרבה יותר מורכב, היו לא פחות מאשר 11 חוקים שנועדו להגביל את מעמדם, לפגוע בפרנסתם של יהודי אלג'יריה. אני אנסה ממש בקיצור נמרץ להזכיר כמה מהם, ודאי אלה שפחות מוכרים. אז ראשית, כבר באוגוסט 1940, כלומר פחות מחודש וחצי לאחר כינון הממשלת וישי, מבטלים את החוק שנקרא חוק מרשנדו, שאסר, שחוקק ב-1938, ואסר על הסתה בעלת אופי דתי וגזעי. וכמובן שהאנטישמיות יכלה לפרוח משום שהמסגרת החוקית שהגבילה את האנטישמיות בעצם כבר נעלמה. פקודת היהודים נחקק עבור יהודי צרפת ויהודי אלג'יריה היו חלק מזה, וזה היה בשלישי באוקטובר 1940. בתוקף הפקודה הזאת היהודים הוצאו מן הצבא, מן השירות הציבורי, בעיקר בתחום החינוך, עם יוצאי מן הכלל בודדים. דבר שלישי, מעצרם של יהודים בתריסר מחנות שהוקמו בדרום המדינה, וכללו יהודים שהשתתפו במחתרת, אסירים פוליטיים, יהודים קומוניסטים, יהודים בונים חופשיים. אכן ביטול צו קרמיה בשביעי באוקטובר 1940, אבל אתם רואים שזה לא החוק הראשון שהתקבל, הוא התפרסם ברשומות, והמשמעות הייתה שזכויות האזרח התבטלו במחי יד אחרי 70 שנה. המעניין הוא ש...
ברגע שבוטל הצו, אז בעצם, כמו שאומרים, הם הורדו בדרגה, במעמד שווה למה שהיה קודם, למה שנקרא בלטיני סטטוס קוו אנטה. אלא שהסטטוס קוו אנטה התקבל על ידי נפולון השלישי, והוא כן אפשר אזרוח של יהודי וגם מוסלמי, אבל על בסיס אישי צריך להבין שצו קרמיו בא בעצם לעשות לא את זה כבודדים, אלא כקבוצה, כמקשה אחת. וברגע שביטלו את צו קרמיו, בעצם הפתח עדיין היה קיים שיהודים יבקשו להתאזרח כצרפתים בתוקף המעמד הקודם. הצרפתים תפסו את זה וארבע ימים לאחר מכן ביטלו גם, כלומר בעצם הם עשו דבר עוד יותר חמור, בעצם בסופו של דבר מעמד היהודים אפילו היה עוד נמוך יותר מהמוסלמים, שלגביהם שמורה הייתה הדרך להתאזרח, אם כי הם לא עשו את זה, כי התנאי לכך היה שדיני האישות יפסלו את הפוליגמיה, אז ליהודים לא הייתה בעיה, למוסלמים כן היה. וזאת הייתה המשמעות, כן, שלא רק שבוטל צו קרמיו, גם בוטל המצב החוקי המשפטי שהיה קיים לפני צו קרמיו, שאפשר לזרוח על בסיס יחיד. לאחר מכן, כלומר בשני ביוני 41, סולקו בצו שני, פורסם צו שני של פקודת היהודים, והם סולקו ממשלח ידם בתחום העיתונות, התרבות והבידור, זה לא היה אז ב-40, אז עשו את זה ב-41, ונערך סקר אוכלוסין, שיהודים בצרפת ובאלג'יריה חובה היה עליהם לענות, וזה על מנת למספר אותם, כלומר לדעת כמה בעצם יהודים היו בצרפת ובאלג'יריה, ובאלג'יריה מנו כ-117,000 יהודים. באוגוסט 41, השלוחה האלג'יראית של הוועדה הכללית לשאלות היהודיות, לקומיסריה ג'נרל או קסטיון ג'ויב, קיבל הוראה להטריל בהפקת רכוש של יהודים באלג'יריה. בספטמבר 41, נומרוס קלוזוס, כלומר גם באוניברסיטאות, גם בבתי ספר תיכון ויסודי, שיעור של 14% ב-41-42, ושיעור של 7%, ולאחר מכן 3% באוניברסיטאות החל מ-42-43. לאחר מכן צעדי חרם כלכלי ומינוי של מנהלים שהיו מעין אפוטרופסות על הנכסים הללו, ובסופו של דבר גם הוראה אחרונה, אחרונה חביבה, בשני ביולי 1942 נאסר על יהודים לרבות ותיקי מלחמה לפתוח בתי קפה. למה זה היה כל כך חשוב? לא ברור הדבר, אבל הנה זה ההיבט האחרון. אבל זה נכון, ובזה אני רוצה עכשיו להתרכז, גולת הכותרת, אבל לא של ממשל וישי, אלא של הממשל הראשון שהחליף את וישי, דרלן תקופה קצרה נרצח, ואז בא הג'נרל ז'ירו, ב-14 במרץ 43, לאחר כמובן הכניסה האמריקנית בעקבות המבצע לפיד, והנה וזה הנקודה שסביבה אני רוצה להתרכז, מצד אחד, וכאן הייתה תרגיל מושלם בהטיית הציבור והטיית היהודים בפרט. מדוע? משום שבאותו מעמד הג'נרל ז'ירו ביטל את כל החקיקה האנטישמית שפירטתי עד כה, ויחד עם זאת אישר את ביטולו של צו קרמיו. בטענה שלא צריך להפלות בין, מאחר ואנחנו, הממשל החדש נגד כל אפליה, הרי שצריך אכן להותיר על כנו את הביטול של הצו קרמיו, כי הוא יוצר מצב של שוויון בין היהודים לבין המוסלמים. עכשיו, ברור שכל מה שתיארתי כרגע עורר את סיפוקם ושמחתם של המפלגות האנטישמיות, המנהיגים האנטישמיים שציינו לשבח את השינויים, שתחולתם אגב הייתה מיידית, בראש ובראשונה אמיל מורינו, כנ"ל לגבי העיתונות הצרפתית שרובה ככולה הייתה מסורה לשלטון החדש, ולכן כשאני מדבר על שיח אינטלקטואלים
באותה תקופה בין היהודים, הרי ברור שאנחנו לא מדברים על שיח אינטלקטואלים שמוצא את ביטויו בעיתונות האלג'יראית בשפה צרפתית. העיתונות הצרפתית הייתה מלאה בדגשים על הברית הסמויה שבין היהודים לבין דגול, שבין הבולשביקים לבין היהודים, לכן לא הייתה קריאה פומבית, לא הייתה מחאה פומבית של אינטלקטואלים, אלא פה ושם באלונים, בעיתוני מחתרת, כלומר בכל מיני אפיקים ודרכים, לפעמים מוסתרות, אז מהבחינה הזאת זה שיח אינטלקטואלי, אבל יחסית ללא עד נרחב, דבר שאולי טיפה מעיב על הרעיון הזה של שיח אינטלקטואלי. עכשיו, אני גם רוצה להדגיש שהתגובה הראשונה המשמעותית היא הייתה כמובן במסגרת ארגונים ועמותות. הרב הראשי, הנשיא הקונסיסטואר מוריס אזנבט, ניסה לשאת ולתת פה ושם, הוא הצליח לגייס ראש כנסייה שאמר משהו לא בפומבי גם, אלא בדרך כלל בשקט מול השלטונות. כמובן ההתארגנות המחתרתית, אבל זה לא שיח אינטלקטואלי אלא זה שדה פעולה של ממש. אני רוצה, כדי להגיע לעובי הקורה, להתייחס לדמות אחת ששמו רמון בנישו. הוא נולד ב-1890, הוא נפטר ב-1955, נצר למשפחת רבנים מפוארת, אשר חי בעיר אורן. הוא רכש תואר ראשון ושני בפריז בהיסטוריה גיאוגרפיה, לאחר מכן קיבל דוקטורט במשפטים. האמת היא שהוא לא המשיך בקריירה שהייתה צפויה לו בגלל מחלה קשה, ולכן לעולם לא לימד במוסד ממלכתי, מוסד להשכלה גבוהה, אבל כן במסגרות שונות לימד יוונית ולטינית וצרפתית ועברית וגם פילוסופיה. אגב, אני רוצה, אפרופו הקדמות, אני רוצה להגיד שבמאמר מוסגר, שמו של רמון בנישו נודע לי לראשונה באמצעות מאמר מקיף מאיר עיניים פרי עטו על סימון וייל הפילוסופית ויחסה ליהדות, שאותו קראתי והיה מקור עבורי לא אכזב כשהוצאתי יחד עם פרופסור רביעת חפץ קובץ מאמרים גם בהוצאת כרמל, מאמרים חברתיים ופוליטיים של סימון וייל. אז הוא כבר בשנות ה-50 כתב מאמר מאוד משמעותי עליה. אני סוגר את העניין. רמון בנישו היה בעקבות הפוגרום בקונסטנטין ב-1934 בין מקימי החוג של המאמינים באל הייחוד, לו סרקל דה קרויאן מונותאיסט, עם קתולי בשם אנרי ברניה והשייח טייב אל קובי המוסלמי, כדי לעצור את ההידרדרות ביחסים שבין יהודים למוסלמים. היו שם יהודים אחרים כמו אלי גוזלן, פרנון טובול ואחרים. עכשיו, אז מה מבטא בנישו במאמר שהוא מפרסם ב-1943, באלון שנקרא ליברטה? אז קודם כל הוא מבטא את הציפייה או האשליה בעצם שהייתה רווחת בין בני הקהילה היהודית, שאחרי בעקבות המבצע האמריקני באלג'יר, בעצם כל חוקי הגזע יבוטלו, ויותר מזה ציפייה שהביטול הזה של כל חוקי הגזע, כולל הביטול של צו קרמיו, בעצם ילבש, הביטול של צו קרמיו, סליחה, ילבש איזה אופי חגיגי, מעין הודעה, כפרה שהשלטונות מבקשים להכיר בקהילה היהודית. אז למעשה בנישו מוחה על כך שהחוקים הכלכליים התבטלו בהדרגה, בתחום הצבאי הם דווקא הוחמרו, וכמובן העניין הזה של ביטול הביטול שלא קרה ולא היה. עכשיו, בנישו מציין באירוניה ש דווקא הנאום של ג'ירו התקבל בתשואות חמות, כולל יהודים, כי מאחר והוא הטריל, הוא פתר בביטול חוקי הגזע וחוקי האפליה, אז היו בטוחים שכשהוא מדבר על ביטול צו קרמיו, אז בעצם זה ביטול הביטול, ולא בעצם אישור מה שקרה ב-1940. הוא מגנה את הדיאלקטיקה המוזרה שבה ג'ירו הציג חוק אנטישמי,
כבעצם צד של סובלנות. אני מותיר על כנו את ביטול צו קרמיון כביטוי של סובלנות וידידות ואחווה בין יהודים למוסלמים. שהרי אם אתה רוצה לבטל אפליה, אתה עושה את זה על בסיס השוואה של כולם ביחס לאותה אפליה, ולא על ידי אפליה כוללת לכל הילידים, כמובן למעט האירופים והצרפתים. בנישות מציג את הצד הזה כצד גזעני, ואומר שזה צד גזעני משום שבמהותו הוא לא בא להכיל, הוא בא להחיק, הוא לא בא לחבק, הוא בא להדיר, ועל כן הדבר הזה ראוי למחאה גדולה. הוא מדגיש גם שהמוסלמים לא ביקשו את הדבר הזה, והוא נסמך על פירת הבאס, שבאותה שנה כותב שבמחאה גדולה שצריך לבטל את הטיעון הזה של השלטונות, ותומר בביטול הביטול והחלתו על המוסלמים. כלומר, הניסיון לבוא ולומר אנחנו עושים את זה כדי להתחשב במוסלמים הוא מופרך, ובעצם בנישום מסיים ואומר שבעצם הדבר מוכיח שעדיין ידם של האנטישמים על העליונה, שבעצם המורשת של וישי לא מסולקת יחד עם מיגור השלטון של פטן. עכשיו, מאחר ונותרו לי מעט דקות, אני רוצה לעשות קפיצה. אז זה העמדה של רמון בנישום ממש באותה שנה, זעזוע גדול. ואני רוצה לעבור לשנת 2006 עם אינטלקטואל יהודי, עכשיו כמובן אנחנו עוברים לצרפת, ואני קורא לזה שלב שני, לאחר הזעזוע, התדהמה, בבנז'מין סטורן, אני חושב שאני לא צריך להציג אותו, גם במסגרת הזמן שעוד נותר, ובספרו זה היה, הוא היה היסטוריון של הלאומיות האלג'יראית, הביוגרפיה הראשונה של מסאלי חאג', והנה ב-2006 פותח בסדרה, אגב זה לא יהיה ספרו היחידי, סדרה של ספרים בעצם על שורשיו היהודיים, אגב שהם לובשים אופי מדעי הרבה פחות, כלומר זה יותר קצת זיכרונות, קצת ניתוח וכו'. ובספרו נקרא שלושת הגליות, לטרואז אקזיל, ושם הוא מנסה אינטרפרטציה מאוד מעניינת, הוא אומר בעצם ב-1962 היהודים עזבו את אלג'יריה, אז זאת הייתה היציאה הפיזית, יציאה לגלות הפיזית האחת והיחידה, אבל בעצם זאת הייתה באופן מופשט, זאת הייתה בעצם היציאה לגלות השלישית, משום שבעצם היהודים התנתקו בהדרגה מאלג'יריה. בפעם הראשונה זה היה ב-1870 עם צו קרמיו, ובפעם השנייה, אז פה הם התנתקו מהמוסלמים, או הם נותקו מהמוסלמים, אבל ב-1940 ועד 1943 בעצם צרפת מתנתקת את היהודים מעצמה. כלומר, זה בעצם משבר האמון הראשון, למרות שהמשבר הזה חלף, וכאשר דגול כבר באמת ביטל את הביטול של הצו, אכן היהודים נטו לשכוח, ולא רק משום שכמה שנים לאחר מכן התחילה מלחמת העצמאות של אלג'יריה, ובעצם לא היה עוד מקום לבוא חשבון עם וישי ועם אנטישמים באלג'יריה, ולא רק משום שהם מצאו את עצמם באופיין אובייקטיבי באותו מחנה שתמך בהישארותה של אלג'יריה בחיקה של צרפת. עכשיו, מה שבאת, עכשיו, הטיעון של סטורה הוא הרבה יותר ביקורתי. הוא ביקורתי קודם כל בראש ובראשונה כלפי צרפת. כלומר, הייתה, אז ז'ירו כמובן לא ניצל את ההזדמנות, אבל היה לדגול אפשרות לא רק לבטל את הביטול, כלומר להחזיר את צו קרמיו על כנו, אבל להכיל את זה על כל המוסלמים. וייתכן שאם הצד הזה היה ננקט באותה התקופה ב-1944, הסטיב ב-1945 היה נמנע, ואולי כל הדרך לעצמאות הייתה נמנעת. כלומר, כאן בעצם סטורה מפנים את התחושה שהיה בכל זאת איזה יסוד בעייתי בצו קרמיו, משום שהוא לא חל על המוסלמים, גם, והוא מקבל, הייתי אומר, קצת בפיפוק את הטענה שבעצם היהודים רצו בצו קרמיו והמוסלמים לא רצו אותו, והוא מפרש כתרבולה את התכסיס הזה שרק מי שמוותר על פוליגמיה יכול לקבל אזרחות צרפתית.
ואני מגיע כדי לעמוד במסכת הזמנים, אני רוצה להגיע רבותיי לשנת 2020. ולמה אני מגיע לשנת 2020? משום שהתפרסם זה עתה לפני ימים ספורים, או שבועות, סליחה, שבועות ספורים ממש, ספרו האחרון של אחד, הייתי אומר, הכותבי המסות הבולטים ב-30-40 האחרונות, כלומר הוא כמעט כל שנה מפרסם, או כל שנתיים מפרסם ספר, והוא מוכר לנו כמי שהיה יועצו של נשיא צרפת, פרנסואה מיטראן בשעתו, ז'אק אטלי, והנה, למרות שבדרך כלל הוא כתב פה ושם קצת על ענייני יהודים, אבל לא רק, הוא גם עוסק בעתיד של אירופה ובעתידה של צרפת, והנה לפני מספר שבועות בלבד פרסם ספר שנקרא 1943, לנה דה דופ, השנה של התמימים, ספר שבעצם לראשונה, ופה אנחנו רואים באמת המעבר מהיסטוריה ביקורתית אצל סטורה לזיכרון, ולמה? משום שבעצם הוא מספר את הסיפור הלא ידוע כל כך של המחתרת היהודית הצרפתית, של המדיניות האנטישמית, הוא בעצם בא לתקן את הטעון תיקון מבחינתו, שכן כשמדברים על התקופה הזאת, מדברים על יהודי צרפת, ובדין, בגלל גם השיתוף הפעולה עם הנאצים, ושליחתם של 75 אלף יהודים לאושוויץ, אבל הסיפור של הממשל וישי באלג'יריה, בעצם הוא סיפור לא כל כך נודע, גם הסיפור של מחתרת יהודית, שיודעים עליה לגבי המחתרת היהודית שהייתה, שפעלה בצרפת, בעיקר באזור החופשי, אבל על המחתרת הזאת באלג'יריה לא יודעים, וגם במידה רבה על הסיפור העמידה של יהודי אלג'יר. אז אנחנו רואים בעצם, בזה אני אסכם, שלושה אינטלקטואלים בנקודות זמן שונות, אז נכון שסטורה ואטלי הם אותו דור, אבל אחד מפרסם את ספרו ב-2006 ואטלי ב-2020, אבל אנחנו יכולים בכך לעמוד על שלושה שלבים. שלב ראשון של היעלמות, של שתיקה, לא מדברים על זה, בן שהוא כותב על זה בזמנו, אבל אין לזה עד בהמשך, לא עסקו בזה לאחר מכן, לא בספרות בדיונית אגב, וגם לא בכתיבה פוליטית כזאת או אחרת. השלב השני, השלב של הביקורת, סף קרמיו כמעלה תהייה לגבי סוג של הפרד ומשול שהשלטונות נהגו בהם, מין הסכמה שבשתיקה של היהודים, וב-2020 חזרה להיסטוריה, אבל דרך הזיכרון, דרך הניסיון להעלות את היהודים הללו שלא דיברו עליהם, בעצם אני רואה את זה כמין, כמו שהיה ניסיון בשנות ה-80 להעלים אצל הקומוניסטים את ההשתתפות היהודית, אז כן להדגיש את השתתפותם של היהודים במחתרת הצרפתית באלג'יר, שמקומם קצת נעלם, והנה ז'אק אטלי נותן להם קול. תודה רבה.